ערב טוב גם לפאנל האולטרס שלנו, הילה פרל ודניאל מקדאוול. לילה טוב, שלום רב. האם אתם מריחים מהפך? אני אגיד לך מי בטוח, לא יודעת אם מריח מהפך, כמו שפשוט מעדד אותו בלי סוף. למין ימל וברצלונה. למין ימל לא מפסיק לדבר על כמה שהולך להיות מהפך. מחליף את תמונת הפרופיל שלו, תמונה של לברון ג'יימס מגמר 2016. לפני 10 שנים לברון ג'יימס וקליבלנד מוחקים פיגור 3-1 בסדרת הגמר נגד גולדן סטייט. זה פיגור די דומה למה שברצלונה מתמודדת איתו עכשיו. אז הוא ככה נותן השראה לעצמו ולחברים שלו. הוא לוקח את זה צעד קדימה, הוא גם הולך ישירות לראש הנחש, מה שנקרא, על סימאונה. במסיבת העיתונאים הוא פשוט שולח לו סוג של מסר, סוג של עקיצה. Que me encuentro muy bien, con muchas ganas del partido mañana. Y sí que estoy motivado para eso y no sé. Espero que pueda marcar las diferencias. A ver si solo me hace un favor y me pone 1 contra 1 con algún jugador. Y espero que sí. התקבלה קונטרה של סימאונה. שאלו אותו, אמרו לו, ילמין ימל דיבר על זה ששומרים עליו ומשחקים מולכם כמה שחקנים בו זמנית, מה דעתך? אז הוא אמר לו, אם הוא רוצה ספורט שמשחקים בו 1 על 1, שילך לשחק טניס.